היי, אני טל, אני מטפלת ברפואה משלימה במספר שיטות, רפלקסולוגיה, סוגי עיסוי שונים וארומתרפיה, שזה תורת השמנים והצמחים. אני בעצם מתאימה לכל אחד את השמנים והצמחים שמתאימים ספציפית לו. במהלך השנים רכשתי ניסיון במספר סוגי טיפול, בעיות במערכת העיכול, עצירויות, אנשים עם בעיות של סוכרת, סינוסיטיס. יש לי טיפול אפקטיבי ומאוד יעיל וממוקד, נשים בהיריון לפני ואחרי לידה, ובכלל בבעיות במהלך החיים של סטרס וחוסר איזון. מגיעים אליי הרבה אנשים עם בעיות של גב, כתפיים, צוואר, דפוסים. הרבה פעמים זה קשור לישיבה משרדית מול המחשב שבמשך שנים ישבו לא נכון. אז קודם כל אני מדריכה אותם איך לשבת נכון, ותוך כמה טיפולים עוזרים בעצם לאזן את היציבה ולשחרר ולהקל על הכאבים. מגיעים אליי גם אנשים חולי סוכרת. העיסוי והרפלקסולוגיה עובדים מעולה על הזרמת דם לקצות האצבעות בגוף, לקצות האצבעות ברגליים, בידיים. יש גם בעיות של אצבע הדק. עם הכאבים שקמים בבוקר, אז בעזרת שמנים ייעודיים שאני משתמשת ועיסוי ספציפי על המקום, יש הקלה מאוד גדולה. לסינוסיטיס יש לי טיפול ממוקד, מאוד יעיל ואפקטיבי, דרך הרפלקסולוגיה, שעוזר מאוד גם לאנשים שפתאום ככה חווים את זה פתאום משהו אקוטי, וגם אנשים שכרוניים. ממש ראיתי אנשים שבמשך שנים סבלו מזה, והטיפול הקל להם מאוד על התופעה. אני מוסמכת לטפל גם בנשים בהיריון, לפני הכניסה להיריון, תמיכה והקלה וחיזוק. במהלך ההיריון, לעזור בבעיות של מערכת העיכול, כאבי גב ובכלל, ואחרי ההיריון עם התופעות שקשורות. אני מזמינה אתכם לבוא ולחוות מהטיפולים שלי, שהם גם בריאותיים רפואיים, אבל גם מהנים. כנסו לאתר שלי ותוכלו לראות המלצות של הרבה אחרים שהתנסו ונהנו. אני מזמינה אתכם לבוא ולהרגיש טוב יותר.